Annie, kol mishpach beilkanu lauschwitz, ביולי 44, הרמב"א מפורסמת בבירקנאו, אסירים בטונת בסיס צעקו צווינינגר אוס תאומים החוצה וראו שני בחורים דומים והתחילו לדחוף אותנו החוצה מהטור. אחי מנשה ואני למעשה לא היינו תאומים, הם לגשו לאוזנינו ביידיש. לפחות אתם תשארו בחיים. לא ידענו מה הפה של הדבר. אבי, אברהם, אמי מחלה, אחי, רוברט, מקלוש, אלי, אלי ושמחה אשר נרקחו לתאי הגזים. לקחו אותנו למעבדותיו של מנגלה בביתן 10. לאחי היה קול יפה לזמרה ואני לא יכולתי לשיר, היה לי קול צרוד. הזריקו לנו לשורש הצוואר איזה חומר מסוים שלאחר המלחמה התברר היו תאי סרטן. הניסוי הזה חזר ונשמע. מנגלה היה יושב בצד והיה עורך רישומים. ב-1946 אחי מנשה נפטר בייסורים קשים מאותם החולים שאני סובל עד היום הזה. זו הייתה המכה הכי קשה מכל המכות שקיבלתי עד אז. שמי מהבית היה משה יצחק, ולאחר מותו תקף ומיד לקח לי את השם אפרים. אני אזכור אותו כאפרים ומנשה בני יוסף. בתחילת 1948 הגעתי לארץ. הייתי בין חיילים הראשונים של צבא ההגנה לישראל. הרגשתי התרוממות רוח שאני הפליט בוקר אושוויץ. יכול להילחם בצבא יהודי. יש לי שני בנים, 5 נכדים ו3 נינות, ואני מאושר.